בבית. אני בבית. אני בבית. הדלת פתוחה. הדלת פתוחה. האוכל על השולחן. האוכל על השולחן. אני שותה מים. אני שותה מים. אמא מבשלת ארוחת ערב. אמא מבשלת ארוחת ערב. אבא קורא עיתון. אבא קורא עיתון. החתול ישן על הספה. החתול ישן על הספה. הילד משחק בצעצועים. הילד משחק בצעצועים. החלון סגור. החלון סגור. טוב להיות בבית. טוב להיות בבית.